לזכור, כי מהצד השני של החיים יש את המוות. עכשיו, מאוד יכול להיות שכשמישהו נמאס לו שם לחיות, אז הוא מתאבד ונולד. תבין? וכאילו כמו שפה נגיד אומרים, וואלה, הוא התאבד, יכול להיות שם כשמישהו מחליט לחזור לפה, אז הוא אומר, וואלה, הוא בחר להתאבד. וזה בדיוק הפוך, זאת אומרת, כשמישהו פה מת, אז הוא אומר, וואלה, מישהו שם נולד. זאת אומרת, וואלה, תראה, וואלה, עוד אחד יצטרף אליך. יש לנו פה כאילו חיים ומוות, זה כאילו תמיד חיים ומוות, חיים ומוות. עכשיו, תחשוב שהישויות, פה יש ישויות עם גוף, יש ישויות גם בלי גוף. בוא נלך על ההסבר הזה. זה כבר הסבר, כאילו, אתה יודע, כמו שגלגול נשמות או משהו כזה? לא, זה מגלגול נשמות. בוא תסתכל, עזוב, נניח שאין גלגול נשמות, בוא תסתכל על מציאות שיש בתוכה חיים ומוות. עכשיו, שניהם, מצד האמת, שניהם שווי כוחות. מי החליט שחיים יותר טוב ומוות? מי החליט את זה? מי החליט את זה? כאילו, כל הדברים בעולם, יש להם התחלה וסוף. נגיד, עונות השנה, יש לך קיץ וחורף, כל אחד זה, מי החליט מה יותר טוב? אתה יכול להגיד, המוות של הקיץ זה החורף. המוות של החורף זה הקיץ. מי מחליט על מה יותר טוב? מי מחליט? לא, בסדר. אני חושבת לנסות להסביר לו בפשוט יותר. יש את החיים, אוקיי? עד שאתה מת, אתה עם תודעה. כשהגוף מת, חוזר לאדמה, נשארת התודעה של האדם, אוקיי? אם אני טועה במה שהסברת, אז תגיד לי. עכשיו, התודעה הזאת שהיא נשארת בלי גוף, היא תחזור לגוף. וכשהיא כתודעה ומחליטה לחזור לגוף, לגוף של תינוק, כי התודעה לא נעלמת, הידיעה שהייתה על הבן אדם, אז הם אומרים שמה בתור אישויות בלי גוף שאולי הוא יתאבד. זאת הכוונה שלו, שיתאבד. הבנת? תראה, בוא נגיד לך משהו פשוט לדבר, נגיד, לנושא של חיים אחר המוות, בסדר? אתה יודע שאתה קיים? כן. אבל אתה יודע שאתה קיים. עכשיו, יש שתי אפשרויות. או שהתודעה לא חלק מהגוף שלך, או שהיא חלק מהגוף שלך. יש עוד אפשרות? לא. עכשיו, אם היא לא חלק מהגוף שלך, זאת אומרת שנגיד נחתוך האצבע, אתה עדיין יודע שאתה קיים. כן. אז אם נחתוך אתה יודע שאתה קיים. כן. אז אם נחתוך זה, אז גם אם ניקח את הגוף, אתה יודע שאתה קיים. כי אם התודעה היא לא חלק מהגוף, אז לא משנה אם יש גוף, הגוף היא קיימת. נכון? נכון. עכשיו, בוא נניח על הצד השני. בוא נניח שהתודעה היא כן חלק מהגוף. נגיד, לא, אין תודעה עצמאית. התודעה זה המוח. לא, נניח, בוא נלך על הצד ההפוך. הרי אם נגיד שהתודעה היא מחוץ לגוף, היא לא קשורה לחומר. התודעה היא לא מחוברת לחומר. או שהיא מחוברת לחומר או שהיא לא מחוברת לחומר. כאילו, או שקיומה תלוי בקיומו של החומר או שלא. אם קיומה של הישות שלך שאומרת אני לא תלוי בחומר, אוקיי? אז ממילא מצד ההיגיון, יכול להיות שכשהחומר נעלה, משתנה היא נעלמת. אבל בהיגיון, זאת אומרת, למה שהחומר ישתנה, למה שהיא תעלם? כאילו, מאיזה סיבה? זאת אומרת, הרי היא לא תלויה בקיומו של החומר. בהנחה שהיא לא תלויה בקיומו של החומר, אז גם אם ניקח לך את הגוף, עדיין אתה תהיה קיים בלי גוף. אוקיי? אבל בוא נניח לצורך העניין שאין תודעה מחוץ לגוף, שיש רק חומר. מה שלא רואים לא קיים, בסדר? יש רק חומר. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שהתודעה היא מלובשת בחומר, זאת אומרת שלחומר יש ישות, זאת אומרת שהחומר עצמו יש לו תודעה. אז גם לשולחן יש תודעה. אז קודם כל נכון, זה אומר שגם לשולחן יש תודעה. למרות שאז אתה צריך לשאול, רגע, אם יש תודעה לחומר, אז לאיזה אטום במוח יש תודעה? נגיד שאתה אומר שהתודעה היא החומר. אז רגע, אם נגיד המוח שלי היה בגודל אחר, אז הייתה לי תודעה אחרת? אז מה, הרי זה רק הבדל בכמות האטומים. אז כאילו מה, איזה אטום מתוך כל האטומים אומר את המילה אני? לכל אטום יש תודעה משלו. אז מה, יש כמה אני? רגע. זה לא שום חלק בתודעה. שנייה רגע, לא, אבל הנושא פשוט, אני לא רוצה כזה, אבל הנושא פשוט שגם אם התודעה היא מולבשת על החומר, גם אז זה אומר שגם אם החומר ישנה את הצורה שלו, עדיין תישאר התודעה. זאת אומרת, גם אם נגיד שהתודעה היא לא נפרדת מהחומר, אלא היא ארד קודד מוטבעת על החומר, אז זה אומר שכשהחומר ישן את התשואה שלו, עדיין תישאר תודעה, כי התודעה היא חלק מהחומר. עכשיו, אתה יכול להגיד שחומר, נגיד, שתודעה, נגיד ניקח גוף של בן אדם, נחתוך אותו לחתיכות. בסדר? הוא לא יכול לדבר, לא יכול לזה. אבל אתה יכול להגיד, עדיין התודעה קיימת. אלא מה, שהיא לא יכולה לבטא את עצמה כי החומר שלה מוגבל, נגיד. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד שהתודעה היא ישות שהיא לא יכולה להיעלם. כמו שחומר לא יכול להיעלם. אתה יכול לשנות את הצורה, אתה לא יכול להעלים אותו. אין אפשרות להעלים אותו. גם אם ממש תרצה, גם בתוך חור שחור, מה שנקרא, בחלל
גם שם זה לא נעלם, למרות שאמרו נעלם זה לא נעלם, אתה לא יכול לראות את זה, אתה לא יכול להגדיר את זה, אבל זה גם לא נעלם, עדיין יש שם משהו. יש תופעה שנקראת חורים שחורים שהם כאילו בולעים אנרגיה ולא פולטים אותה, אבל הם לא באמת בולעים אנרגיה. ביחס ליכולת שלך למדוד אנרגיה הם בולעים את האנרגיה, אבל מצד האמת, הרי משהו לא יכול להיות ששחור שחור לפני ואחרי אין בו שום שינוי. בטוח שיש שם איזה שינוי כלשהו. זאת אומרת, אתה לא יכול לחוות את זה, אתה לא יכול לנוע יותר מהאור, ואז להיכנס לתוך החור השחור ולראות מה קיים שם. אבל בכל מקרה ראינו ששום דבר לא יכול להיעלם. כאילו, אתה לא יכול להיעלם חומר, אתה לא יכול להיעלם תודעה. עכשיו, אבל גם בלי להיכנס לנושא הזה, מה שזה בעצם אומר, שהתודעה שלך קיימת לנצח. יכול להיות שאתה מאבד את הזיכרון, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה, אבל היא קיימת לנצח, כי היא קיימת. היא לא יכולה לא להיות קיימת. משהו שהוא קיים, אתה יכול להחליף לו צורות, אתה לא יכול להעלים אותו. אין אפשרות להעלים אותך, אתה לא יכול. כמו שהמציאות לא יכולה להיעלם. אתה יכול לשנות אותה, אתה יכול להעלים את המקום, אתה יכול להעלים את הזמן, אבל המציאות תהיה קיימת. כאילו, יהיה משהו. אז בעצם זה אומר שהמוות לא קיים. נכון, מוות לא קיים. יש שינוי צורה. לצורך העניין, כן קיים מוות. תסתכל, אתה רואה? יש עכשיו אליעד, עכשיו יש אליעד חדש, כי עכשיו שיניתי צורה. זה משנה צורות. איך אתה מקשר את התודעה לעין, והאם החורים השחורים זה לא כמו העין בעצם, מטאפורה למה שאיננו. וגם החיבור של תודעה לעין, או ששם גם לא קשור תודעה בעצם. בוא נתחיל בנושא של החורים השחורים. בעולם יש תהליך ראשון, שהוא החיבור של היש לעין. החיבור של היש של הנפרדות לבין העין של האחדות. זה התהליך הראשון. כאילו כל התהליכים הם קיימים בתוך התהליך הזה. עכשיו התהליך הזה בא לידי ביטוי בהרבה תהליכים, והתהליך של החורים השחורים בחלל, כאילו כי אנרגיה היא תמיד שומרת על עצמה, כאילו אנרגיה רק יכולה להחליף צורה, אבל בחור השחור היא מעלימה, היא נעלמת. זה בעצם ביטוי של היש שנעלם בתוך האין. אוקיי, זאת אומרת התהליך של אנרגיה שנעלמת בתוך חור שחור הוא ביטוי של יש שנעלם. כי זה לא הגיוני, כי הרי, תבין, כאילו, עכשיו, אבל, גם חור שחור הוא משהו, כי גם הוא תופס מקום. נכון. נכון שהוא לא תופס לך אנרגיה, נגיד שהוא לא תופס אנרגיה. כל דבר שיש לו הגדרה הוא משהו. כל דבר שיש לו הוא משהו, כל דבר, המקום עצמו הוא משהו, חור שחור נמצא בתוך מקום, אז גם הוא משהו, המקום עצמו הוא משהו, גם אם לא יהיה חור שחור, גם יהיה ריק. גם אם פתאום הכל ייעלם ולא יהיה חורים שחורים ולא יהיה כלום. יהיה מקום ריק, יהיה מקום חסר אנרגיה. עדיין גם המקום הוא משהו. עכשיו, ולכן, אם אתה תעשה את האנלוגיה יותר מזה, אז גם את המקום כולו אתה יכול להטביע, להעלים אותו בתוך האם, בתוך מה שהיה לפני הזה. עכשיו, לגבי התודעה, איך זה קשור לתודעה? התודעה זה כאילו סוג של עוד פעם אינטראקציה, כי אתה כאילו יכול להגיד, הגוף, מי מנהל את הגוף? התודעה. התודעה כאילו מנהלת את הגוף. אז אתה כאילו יכול להגיד, האם הוא מנהל את היש. מה זאת אומרת? בואו ניקח דוגמה, אין הוא התודעה של היש. כן, בפרספקטיבה מסוימת. כאילו, מה הגוף של אלוהים? לאלוהים יש גוף ויש לו דמות הגוף. מה הגוף שלו? העולם. זה הכלום. זה הגוף שלו, זה לא הוא, זה הגוף שלו. הכלום בעצם כביכול מנהל את הכל. נכון, למה? כי מה הגדרתו של הכלום? הכלום לדוגמה הוא הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה היא כלום. היא חסרה, אין לפניה כלום. זאת אומרת שהסיבה של הסיבה הראשונה זה כלום. בכל, הראינו שהכוח שמניע את הכל הוא חייב להיות מחוץ להכל. כן. והכל זה מה שישנו. אז מה נמצא מחוץ לכל מה שישנו? מה שאיננו. אבל לפני מה שאיננו כן גם היה יש, כי אחרת זה אין סופי. לפני מה ש... עד שמבינים שיש ואין זה תמיד היה נצחי. אבל זה עדיין, אז ברגע שמבינים שהיש ואין הם אחד, אז נוצר לנו עוד פעם יש ואין. יש לנו יש נפרדות ויש לנו אין אחדות, בסדר? כאילו מלא דברים ואין, אחד, נפרדות ואחדות. עכשיו הבנו שזה אחד, אבל בזה עצמו יצרנו עוד פעם נפרדות ואחדות. כי מה אמרנו? אמרנו שהיש והאין המחוברים זה אחדות, והיש והאין נפרדים זה נפרדות. זה תמיד יהיה, כל דבר שלא נגדיר אותו הוא תמיד יהיה, גם שאנחנו רואים שהכל אחד, שהנפרדות ואחדות זה אחד, עדיין עשינו נפרדות. לא משנה, עדיין עשינו נפרדות. מצד האמת, תמיד אנחנו עושים נפרדות. כל הגדרה של דבר. כשאמרנו שיש ואין הם אחד, גם זה נפרדות. אבל יש את הדבר שהוא לא מוגדר,
גם שאמרת שהוא לא מוגדר, זה גם נפרדות, כי אמרת שהוא לא מוגדר. ברגע שאני מדברת עליו, אבל בהוויה עצמה... זה גם נפרדות, כי את לא בהפך. לא משנה, כל דבר זה נפרדות. השאלה היא באיזה נפרדות אתה, האם אתה בנפרדות...